סעדי, בבקשה אדוני, ואחריו חבר הכנסת יואב סגלוביץ'. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, ביום שישי שעבר נפגע בעינו עיתונאי פלסטיני ממחנה פליטים דהשי בשם מועז עמרני, והוא עכשיו נמצא על מיטת חוליו בבית חולים הדסה לאחר שכדור שירה צלף חייל פגע בעינו השמאלית ועקר אותה. אנחנו מגנים בתוקף את הירי המכוון הזה של הצלף שעקר עינו של עיתונאי בעת שעשה מלאכתו נאמנה ודיווח כעיתונאי על הפגנות שהיו בכפר סוריף באזור חברון. כעת הוא מאושפז בבית חולים בהדסה ויש חשש, עדיין הקליע נמצא בעינו, ולכן כאות הזדהות עם מועז עמרנה ואני אומר לו בערבית: פקדת עינוקה, איבדת את העין שלך, אבל עין אל-חקיקה לן תנטפי אבדן. תודה חבר הכנסת אוסאמה סעדי.